ביום שאחרי סערת חוק ההמלצות, המתיחות בקואליציה נמשכת. כתבנו אלירן טל בכנסת, יש חשש ליציבות הממשלה? אפשר להגיד שהממשלה יציבה, היא אמנם עוברת טלטלה לא פשוטה גם היום, לא הטלטלה הראשונה אגב בשנה האחרונה, אבל סך הכל כל מרכיבי הקואליציה, כולל החרדים, מעוניינים בהישארותה של הקואליציה במתכונתה הנוכחית, ואם מישהו יפרק את הממשלה הזאת, אנחנו אומרים את זה לא פעם, אומרים את זה גם היום, זה יהיה ראש הממשלה והוא בלבד, כל השאר מעוניינים לכהן בתפקידם, מעוניינים בממשלה כמו שהיא עכשיו. דוד ביטן מגיע היום, שפוף לכנסת, מחוזק על ידי עשרות חברי מרכז ליכוד שבאו לכאן וקיבלו את פניו בחיבוקים ונשיקות ומילות עידוד, מגיע לכאן לכמה שעות ועוזב את המשכן אחר הצהריים לענייניו, יש לו חקירה נוספת בהמשך השבוע והוא צריך להיערך אליה, ולפי מה שאני מבין ימיו כיושב ראש הקואליציה ספורים, הוא מתכוון להתפטר מהתפקיד החשוב הזה ולהתמקד בעיקר במלחמה על חפותו אל מול חקירת המשטרה. בין השמות שעולים כמועמדים להחליף אותו בתפקיד החשוב כל כך הזה הם חברי הכנסת אורן חזן, ממלא מקומו נכון לעכשיו, וגם שמו של מיקי זוהר נמצא על הפרק. ההחלטה בידיו של נתניהו תתקבל אני מאמין בימים הקרובים. על היום הרגיש הזה בכתבה שהכנו. מר ביטן, מה שלומך היום? יו"ר הקואליציה ביטן חזר היום למשכן הכנסת, אבל על פניו הכבויות אפשר לראות שהעסקים לא כרגיל. ראש הממשלה פינה מזמנו, נכנס ללשכת ביטן וביקש לחזק את ידיו. במשך כל היום עלו לרגל עשרות חברי מרכז ליכוד ונתנו חיבוק חם לאחת הדמויות האהובות והססגוניות של המפלגה. הוא במצב רוח, מה שנקרא, משתפר לאט לאט כשהוא רואה את החיבוקים ואת החברים שעוטפים אותו כאן באהבה. הוא מרגיש שמתנכלים לו. מתנכלים לו. אני רוצה להגיד לך, יש ריח מוזר מאוד בהחלטה שמשטרת ישראל הגישה, החליטה, לעכב את דוד ביטן לחקירה יום לפני הצעת החוק המדוברת. אני חושב בזה שהיא עשתה את הצעד הזה, כמו שרואים את העובדות, החוק בעצם לא הגיע להצבעה במליאה, ובזה משטרת ישראל בעצם סיכלה את החוק המדובר, ועשתה תרגיל פוליטי. על הגב של ביטן? על הגב של ביטן, לדעתי, כן. עבודת הקואליציה משותקת, ככה זה כשהמנוע נמצא בחקירה. לא מן הנמנע שביטן ייקח פסק זמן מתפקידו כיור הקואליציה, והתמקד במלחמה על חפותו. אני מקווה שחזקת החפות תוכח וכולם יצאו זקים כשלג. כל מה שצריך להיבדק, חובה להיבדק. אני סומך ב-100% על גורמי החוק, גורמי החקירה. חוק ההמלצות צפוי לעבור, מסורס ועקר מתוכן. עם הנוסח הזה יוכלו לחיות גם השותפים כחלון ובנט. ברצוני לחזק את ראש הממשלה בנימין נתניהו על החלטתו להוציא את עצמו מחוץ לחוק ההמלצות. אני מקווה שהוא יעבור למען כל אזרחי מדינת ישראל, במיוחד אחרי שנתניהו החריג את עצמו, אז אין שום סיבה לעצור אותו. ימים לא קלים עוברים על הקואליציה, אבל נכון לעכשיו הבחירות לא באופק. נכון לעכשיו.